כתוב בליקוטי מוהר"ן בתורה ס"ז, רבנו אומר יסוד מאוד גדול. הוא אומר שעד שהאדם מתקרב לצדיק, אז הרבה פעמים העיניים של האדם לא רואה, סתומות, האדם לא רואה. וכשאדם מתקרב לצדיק, אחד הדברים הראשונים זה נפקחים עיניו של האדם. ככה רבנו אומר, וכשאדם זוכה להתקלל ולהתחבר עם זה הצדיק, כוונה עם צדיק האמת, שהוא היופי, והוא אכן והיופי של העולם, נפתחים עיניו ויכול לראות. אז רבנו אומר, רבנו מבטיח לנו, אדם שמתקרב לצדיק, נפתחים עיניו. אז אנחנו שואלים, מה נראה? אולי אדם מתקרב לצדיק יתחיל לראות מלאכים, אולי יתחיל לראות את העולמות הרוחניים, אולי יתחיל להבין מה זה עולם האצילות, מה זה בריאה. רבנו אומר משהו אחר. רבנו אומר פה יסוד מאוד גדול, והאדם יתחיל להסתכל על עצמו. קודם כל, אדם יתחיל להבין איפה הוא נמצא. לפני שאנחנו מסתכלים על דברים גדולים, רבנו אומר, היסוד של כל היסודות, אם אדם רוצה להתחבר עם נקודת אמת, קודם כל אדם צריך לדעת איפה הוא נמצא. מה הכוונה איפה הוא נמצא? אז רבנו אומר, איפה הוא נמצא במידות, איפה הוא נמצא בתאוות, איפה, עד כמה יש בו קנאה, גאווה, כעס, הקפדה, תאווה כזאת, תאווה כזאת, עד כמה הוא אוהב כבוד וגאווה. רבנו אומר, היסוד והשורש של הדעת האמיתית היא שקודם כל האדם ידע איפה הוא אוחז. כי אם אדם לא יודע, ברגע שאדם לא יודע, לא מכיר את עצמו, והוא נדמה לו, יש לו כזה הבנה והשגה, שכל מה שהוא נשאר בעולם הזה, זה אך ורק לעזור לדור הזה, לזכות את הדור הזה. הוא מתפלל על הדור הזה וממתיק דינים מעל כל הדור. אם אדם מרגיש ככה, אומר רבנו, הוא לגמרי בעולם הדמיון. האדם לגמרי בעולם הדמיון. אנחנו, כל אחד מאיתנו פה, אנחנו באנו בשביל לתקן. וקודם כל, מהו התיקון? הדבר היסודי, הראשוני ביותר של התיקון, זה קודם כל נכיר את עצמנו, נדע מי אנחנו ומה אנחנו, ונכיר את החסרונות שלנו. כשהאדם מתחיל להבין, כן, יש לי קנאה, אני קנאי, ולפעמים אני כועס שלא בצדק, ולא תמיד אני מצליח להימנע לרדוף אחרי כבוד וגאווה, ותאוות ממון, אז שם יעזור בעניין של תאוות ממון. אם אדם לא יודע את כל זה, מה שהוא עושה, הוא חי בעולם הדמיון. זה הכל דמיוני. יש אנשים, השם יעזור לכל עם ישראל להגיע לדעת אמיתית. אבל יש כאלה שלא יודעים את זה, והם מדברים, בתקשורת הם מדברים, בציבור, לפעמים נואמים. אז צריך לדעת שכל הנאומים שלהם זה המדע, אפשר להכניס את זה, לא צריך לפסול את זה. אבל להכניס את זה לספרייה של מדע בדיוני. כי אם אדם לא מכיר את עצמו, מה שהוא אומר זה מדע בדיוני. מגיע איזה שר, ראש ממשלה, ואומר צריך לעשות ככה, וההשקפה שלי כזאת, אין לך לא השקפה ואין לך שום דבר, יש לך קצת מידת כבוד, קצת גם זה משתלם, זה משכורת לא רעה בסך הכל, ובסך הכל גם שואלים אותך הרבה שאלות בתקשורת, אתה לפחות כל יום יומיים מדבר בתקשורת, מי שקצת אוהב גאווה, זה מאוד נדיר שבן אדם אוהב כבוד, זה לא מצוי, אבל זה, יש כאלה. אז כל מה שאתה עושה, אתה מדומיין לגרמה, אתה חושב שאכפת לך מעם ישראל, אתה חושב שיש לך דעה שאתה ימני או שמאלי או אמצעי או כזה, אתה לא ימני ואתה לא אמצעי, אתה פשוט אדם שאוהב קצת כבוד, קצת גאווה, קצת כסף, אתה מסודר, יש מחזיקים רכב על החשבון הממשלה, זה בגלל זה אתה ראש ממשלה, אין שום סיבה אחרת, גם נוסעים הרבה לטייל בעולם בלי כסף, וגם זה משתלם. רבנו פה מלמד אותנו נקודה מאוד מאוד עמוקה. אם אדם לא מכיר את עצמו, אז הוא לא יודע בכלל שכל הפעולות שלו, כל המעשים שלו באים מהמידות שלו. הוא לא מבין. הכוח, זה יסוד מאוד עמוק, הכוח של התאוות והמידות הלא טובות באדם הם הרבה הרבה יותר חזקות מכל איזושהי השקפה או איזה רעיון. אדם נולד, אבא שלו ימני, סבא שלו היה ימני, גדל על ברכי להיות איש ימני. בסדר. אין לנו שום דבר נגד הימין, גם לא נגד השמאל, זה הכל זה, מהלכים. אז הוא ימני. אבל אם אתה לא עובד על המידות שלך, אז כל הימין או כל ההשקפה שלך זה רק לשרת את המידות שלך. זה רק לשרת את הרצונות שלך לממון, לכבוד וכן הלאה. לכן רבנו אומר, התחלת הדעת האמיתית, היסוד של כל הדעת האמיתית היא שאדם קודם כל יתחיל להכיר את עצמו. כשאדם מתחיל להכיר את עצמו,
פתאום הוא יראה, כפי כמה שאדם מכיר את עצמו, פתאום האדם יראה, אני לא, אין לי שום אידיאלים, אני לא עושה שום דבר בשביל השני, אני קודם כל עושה דברים בשביל עצמי, הכל זה לכבודי וכן הלאה. ולא רק זה, מוסיף על זה רבי נתן עוד נקודה מאוד עמוקה. והבירור הזה, הבירור הזה שאדם ידע ויכיר את עצמו, זה דבר שלא נגמר לעולם. זה הולך איתנו כל החיים. וגם אחרי 30 שנה, כמובן שככל שאדם זוכה לעבוד, תכף נראה איך עובדים על זה, ככל שאדם זוכה בוודאי שהוא מתקן הרבה. אבל גם צדיקים מאוד גדולים שעבדו על עצמם עבודה אמיתית עשרות שנים, מעידים שאחרי עשרות שנים של עבודה עדיין זיהו בתוכם, עדיין מזהים בתוכם כל כך רצונות של כבוד ושל גאווה וכן הלאה. כשכל זה קיים בתוכנו, אנחנו צריכים להבין דבר מאוד עמוק. זה מה שמפעיל אותנו באמת, לא רעיונות ולא שום דבר. מה שמפעיל אותנו באמת זה המידות הלא טובות והתאוות שלנו. לכן רבנו אומר, רבנו פה אומר לנו את היסוד הגדול הזה, התחלת התקרבות האדם לאמת, זה קודם כל שאדם יכיר את עצמו. זה ההתחלה, זה התחלת כל ההתחלות, הדבר הזה.